ג'קוזי. ג'קוזי נכנסים למים, בוא תראה. אתה רואה את המים בפנים? ומי שוחה בפנים? יושבים, מחממים אותם. לא, יושבים רק, בוא. לא שוחים, רק יושבים חיים שלי. מה, נכנסים לתוך המים? כן, מחממים אותם ויושבים בפנים. אוי, כמה בוץ. אבל את מי מחממים? מחממים את המים, חיים שלי. מה? מחממים את המים ויושבים בתוך מים חמים בחורף. מה, ואז... מה, מכל בריכה ענקית? כן, בדיוק ככה. תשתדל לא ללכת על הבוץ, בסדר? אני מנסה להשתדל. רק על האבנים הקטנות. אני לא הולך על הבוץ. רק אתה כאילו הולך על הבוץ. אתה הולך על הבוץ מתחת לזה לשתות. אתה מתחת על הבוץ כבר. חיים. אבא, אני רוצה... רק עד הקו הזה אנחנו יכולים להיות. לא, פה, מטיילים. אז עד הקו שם אנחנו יכולים מטיילים, להיות, בוא, מטיילים. נכון? למה אתה לא סוגר את הג'קט? ככה, לא קר לי. נראה לי לך קר. כל... אני עובר סביב הבא. אני מרחיק אותו. בוא, נמשיכים. תן לי. אני רוצה בסביבה הזאת להיות נראה מעניין. בניה, אני רוצה להמשיך לטייל, אבל בוא. כן, אבל הסביבה הזאת נראית לי מעניין. תראה איך הוא בונה בית פה. אתה רואה? כן, אבל הסביבה נראית לי מעניינת, ואני רוצה... מה הוא בונה פה? הוא בונה בית. מה, זה עוד בית? כן. למה? כנראה שהבית לא מספיק גדול בשבילו, והוא רוצה להגדיל אותו. בוא. בוא חיים שלי. יהיה לקיסטי. כן. אבל הבית שלו ענק, יותר מהבית שלנו בישראל. לא. זה יותר ענק מהבית שלנו בישראל? מה פתאום? כן, הוא יותר ענק מכל הבתים בעולם, והוא רוצה לעשות עוד. כן, כנראה שהוא צריך הרבה מקום. הסביבה הזאת נראית לי מעניינת, ממש. יש פה בוץ, בוא. בוא חיים. מה, זה לא נראה לך פה מעניין? מעניין, אבל אני רוצה לראות עוד בתים ונופים. אז בוא נראה. מה, נעמוד פה? לא נעמוד פה, נראה מה יש. תסתכל מה יש ונלך. יש פה הרבה דברים, יכולים לבנות מהאבנים האלה בית שמגיע עד ל... כן, אבל לא עכשיו, בוא. עכשיו אנחנו מטיילים, בוא. יש פה סמל אולי. אחר כך תשחק בגינה, בוא. די, בניה. לא, כזה אני אשחק פה שנחזור. בוא. אני אשחק פה לא בגינה. טוב. פה שנחזור. אבל מה יש לנו לעשות? אני רוצה לעשות משהו. רגע, בוא נטייל קצת ונראה. אולי לאיזה גן שעשועים. בוא נראה, אולי נמצא בדרך. מה זה הסביבה הזאת? ראית איזה צמח מטפס? יפה. איפה יש צמח מטפס? הנה, על כל החומה הזו זה צמח מטפס. הוא צמח ענק? כן, תסתכל, הוא מילא את כל החומה. כן, בדיוק. מה הוא גדל ממש? תסתכל, הוא על כל הבית, כל החומה, כל הגדר. תגיד לי אתה אם הוא גדל ממש או לא. הוא גדל? כן, הוא גדל. מה, הוא גדל כזה הרבה? Mhm. עד שכבר עובר את כל החומה ואת כל הבית? כן. אבל איפה הבית? הבית איפשהו שם, אחרי איזה יום הגבעה הזאת. ראיתי את המקום הזה? בלילה הלכתי. כן? בלילה הלכתי
לי אימון נינג'ה בלילה. אבא, מה? בלילה היה לי אימון נינג'ה. כן. אז יצאתי מהבית, הלכתי לחוג, ובדרך פגשתי פה הכל. כי זה הדרך של החוג נינג'ה. הבנתי חיים שלי. הלכתי עד שהתאמנתי כבר, והגעתי. כולם חיכו לי ואז הגעתי והתחלנו. טוב. בחוג שלנו אסור שיהיה חסר ולהתחיל בלי מישהו שחסר. חייב לחכות לי. כולם היו שם והבטיחו לי והגעתי. טוב. ואז התחלנו. הבנת? כן. ואתה יודע מה למדתי לעשות? מה? סלטה של נינג'ה באוויר. כן? ולמדתי כבר להתגנב בשקט ולימדו אותי להיות בלתי נראה. הבנתי. אם אני רוצה, אני יכולה לקחת בלתי נראה. יש פה כלב סלע. קופצתי כאן. לא, זה ילדים קטנים קופצים לבד בטרמפולינה. לא, אם סבתא שלהם קופצתי כאן. אני רואה מישהו שענקי ראיתי שם. כן? יכול להיות. קשה לי ללכת כזה הרבה. כבר קשה לך? אבל רק התחלנו לטייל, חיים שלי. התחלנו בסוף. בסדר, בוא. תן לי יד, אני אעזור לך. אולי נעצור איפה שנוח פה ולעשות משהו. הנה, בוא ננוח פה. אולי יותר טוב ממני. בוא נראה מה יש בשביל הזה. בין הבתים. נלך בשם. בוא נלך על הדשא. ולא נלך יותר. טוב. ולא נלך יותר פשוט. מה זה? הביא אותי. הביא אותנו. פה זה הראש של הכלב. לא, זה לא מפה. שמעתי מקודם כלב, תתקדם, והוא... תתקדם, זה לא הוא, זה כלב אחר. טוב, אני חושב שזה גם בית של מישהו פה, בוא. אבל אני רואה פה, מוביל אותי לשם, לגבעה. אני רואה פה גינה יפה מאוד. אבל יש להם פה חיות. אבל אנחנו לא נכנסים לבית, אנחנו עוברים לגבעה הזאת. טוב. ושם למעלה. אנחנו נכנסים לתוך השחור, ואז עולים לגבעה. טוב, יאללה. אנחנו לא נכנסים לשם, לגינה שלי. טוב. על הדרך. אתה רואה? תרוץ איתי, יכול להיות שיש כאן דברים מעניינים. פה חיות שלא. אולי נעשה לנו פה אוהל מהדשא. אוהל מהדשא. תראה, הגענו לכביש. נשאל מישהו שיביא לנו בדים כן, שהוא לא צריך כבר, אוקיי. ואז נעשה לנו אוהל. כן? כן. נשאל אנשים שאם יש להם בדים שהם לא צריכים, ואם הם יגידו כן, הם יביאו לנו אותם, ואז נוכל לעשות אוהל. רק נצטרך לחפש מקלות, ואז נעשה אוהל. הנה, טוב, חיים שלי, תיזהר לא ליפול. הם כזה יפים. בוא, בוא. אני רוצה לכתוב. הנה, אתה רואה את הבית שראינו מהצד השני עם הילדים עם הטרמפולינה? הנה, רואים אותו מפה. תסתכל שם. תסתכל שם, קדימה. כן, נכון. אבל לא רואים את הסבתא והילדים. כן, רואים ילד בטרמפולינה. כן, אבל... אתה רואה? רואים את כל הגינות שלהם מפה. לא לקחת שוב. היי, היא תעקוץ אותך. זה... בוא. אבל דבורה לא עוקצת. דבורה, אם מציקים לה, היא עוקצת. אם לא מציקים לה, היא לא עושה כלום.
רוצה לאסוף את כל הפרחים הנה, האלה. אתה רואה את הילד בגינה שם? והילדה. וילדה? כן, לא נראה פשוט לי. היא נראה יכול להיות. ילדה קטנה שיש לה חולצה צבועה ובחול של ג'ינס. טוב. רצתה. מהמם. איזה ריח יש לפרחים האלה, אני רוצה לאסוף זר פרחים. טוב. הנה, עוד פרח. כן, אספתי זר פרחים. כל הכבוד. בוא נאסוף סדקים גם. סדקים שהם עשו את זה ליופי. מהמם. אז יהיה לנו בסוף סדקים, נכון? תראה איזה יפה הצמח מטפס על כל הגדר הזאת גם. רגע, אתה יכול רגע לחכות ובואו נמשיך לצדקים. יש פה צדק ממש ענק. תראו, תסתכל, כבר הסתיים הדרך שלנו. יפה מאוד, חיים שלי. עכשיו רק חייב שנחזור הביתה לחבר אותו. טוב, יש לך תשבור אותו. מקום איפה לשים אותו? תחזיק ביד. אתה יכול להחזיק אותו? למה אני? אני אוכל לקטוף לנו עוד פרחים. טוב, ואז זה יהיה מספיק. לנו בסוף זר ענק. זה מספיק, חיים שלי. הופ, נפל לך. יופי שהזכרת שנפל. טוב ששמתי לב. טוב. אני אמשיך לקטוף עד שזה יהיה מלא. ואז היה לנו זר פרחים יפה. רוצה? כן, חיים שלי, בסדר. יהיה לנו הרבה זר פרחים ונשים אותו בבית בישראל. שיהיה לנו. ונשים אותו איפשהו במזוודה. טוב, ואז ניקח אותו אותנו לישראל. תראה מטוס בשמיים. אתה רואה את המטוס למעלה? כן, אני אפילו לא ראיתי אותו. כדי שיעשו מהר עוד צדק אחד אחרון בגלל שעוד מעט נגמר הסוף, נכון? יאללה. לא את הצדק הזה, אני אקח צדק. יאללה, בוא. ונמשיך. סיימנו את הזר פרחים שלנו. יפה מאוד. אנחנו רק, נשאר לנו רק לחפש קערה פה איפשהו, שמישהו זרק עם שקית, אולי מישהו זרק קערה עם שקית שהוא לא חייב שהיא ככה, כמו ששמים שיקוי בקערה כזאת, נשים את הפרחים, ואז נשים, אתה מתכוון לצנצנת. ניקח צמצמת איפשהו. אם אולי יכול להיות שמישהו זרק צמצמת עם שקית פה ברחוב איפשהו, הוא שם אותה, אז אם נמצא כזאת, נשים את הצמצמת בתוך, נשים את הפרחים בתוך הצמצמת, ואז אחרי זה נשים אותה את המזוודה הכי חזקה. של מי המזוודה הכי חזקה? של כולנו חזקות, חיים שלי. אז אני אשים את זה במזוודה. אפשר לשים אותה בין הבגדים. שהבגדים ישמרו עליה, שלא תישבר. אז אני אשים את הפרח. אנחנו לא חייבים צמצמת. בישראל אנחנו נחפש צמצמת. טוב. רק לחפש עוד קצת פרחים, הבנת? טוב, חיים שלי. שהפרח יהיה מלא, ואז נשים את זה בין המזוודה. ושאנחנו נסדר את הפרחים, ואז נחפש צמצמת. ושנמצא, נשים את הפרחים בצמצמת, ונשים את זה בשולחן זכוכית שלנו. כי בשולחן פלסטיק במטבח יש בה. הבנת. אבל רק בשולחן של הסלון, הבנת? כן, חיים. בסדר. הנה עוד מטוס. אתה רואה? מה? איפה? למעלה בשמיים, תסתכל. הנה. יש פה קקי של איזה חיה, תראה.
יש לנו פה בדרך, נכון? אני אוהב יותר את הפרחים האלה. בוא ננסה לפתוח. איך? למה? איך כתבת אותו עם השורש? יופי, בוא. מה השורש באדמה? כן? השורש נמצא באדמה. אוי, תראה, זה עץ עם תותים, אבל כרגע כנראה שאין עליו תותים. נכון, יש לנו מעל הבית עץ בבית עץ עם תותים שאכלנו, זוכר? כן, זה תותים מיוחדים, זה תותים גם מיוחדים. כן, זה אותו תות, פשוט כרגע אין פה תותים, זה לא העונה שלו. בוא. בעונה הזאת. בעונה הזאת, כן. פה גודל תות רגיל. בעונת חורף גודל תות רגיל, ובעונת קיץ גודל תות מיוחד. בכל מדינה זה שונה, חיים שלי. פה עכשיו זה כבר לא כל כך חורף, אבל גודל פה תות. תות שדה. האמת, גם בישראל אני חושב שאחרי החורף גודל תות שדה. תחזיק אותם בינתיים. וואו, בוא תראה מה מצאתי, בוא. גד שעשועים. לא, אגם גדול, יפה. אני לא רוצה פה. בוא רק נראה אותו, בוא. אני רוצה פשוט לראות את הפרחים המעניינים. טוב, אבל אולי ליד האגם יש פרחים מעניינים. טוב, חיים שלי. טוב. אבא, נפל לי משהו. יותר טוב שאני רואה שזה נפל. בוא לידי אם יבוא רכב, טוב? כן, אנחנו על כביש. לא. יפה. כן, זה עוד ותסתכל, זה כמו דגל ישראל. חיים שלי. דגל ישראל. איפה האגם? הנה, כן, אבל אמרתי שיש פרחים מעניינים. אולי, בוא נראה. בוא נלך מסביב. ראיתי מדרגות לאגם איפשהו. בוא איתי ונראה. מה, מדרגות לרדת במצב? אתה צודק. אבל נגמור. הנה. נכון. אבל נראה לי זה לא מדרגות. זה הדרך להיכנס. תיזהר, רק יש פה הרבה בוץ. זה פרחים אותו דבר ועם אלה. טוב, חיים שלי. טוב. בשביל לבוא שלי. אני חייב רגע לקרן. תקטוף ותבוא. יש פה בוץ, תיזהר, בסדר? אבל איפה אני אשים את הפרחים? אתה יכול להניח אותם בינתיים פה, וניקח אותם כשנחזור תכף, כשנעבור פה שוב. אבל יכול להיות שהם יעוף. הם לא יעופו, אל תדאג, בוא. אין רוח. אז אני אשים אותם. מה אנחנו קופצים למים? לא, לא קופצים למים, חיים שלי. אז אני רוצה... איפה אנחנו יורדים? לא יורדים, חיים שלי, זהו. מסתכלים מפה. לא יכולים פשוט תיזהר. לרדת מדרגה. תיזהר אמרתי, תעלה בחזרה. אבל למה לא יכולים לרדת מדרגה ככה? כי אין למה לרדת. לא, אני לא יורד, אני רוצה רק מדרגה אחת. בוא
יאללה. אתה יכול לעמוד שם. מה? אתה יכול לעמוד שם. מה, מפה יכולים להסתכל? איפה מסתכלים, כן. אם רוצים להסתכל את כל הים, מסביב אז יכולים לעלות לפה? כן, בדיוק. כמו שיש לנו שם פה ברווז חבר שלנו. טוב. אה, ואתה רואה עוד ילדים באים לטייל פה. איפה? יאללה, חיים שלי. אז בואו נלך. לא היינו פה אפילו שנייה. בסדר, אנחנו מטיילים, רגע. נכון? אוי, תתפוס טוב. פרחים. יאללה. הלו. אתה רואה, יכול להיות שהן הולכות לבית דרך פה. דרך השביל הזה יכול להיות שהבית שלהן נמצא. יאללה, בוא. אבא, תסתכל מה קורה לזה. אז תאסוף, נפל לך עוד. כן, אבל אני לא יכול לספר שנייה. אתה יכול להחזיק לי. תן. בוא נשים לך. זה בכיס. אני אחזיק. הנה, תשים בכיס. לא, לא בכיס. אל תפתח לי סתם כיסים. כי יכול להיות שיש לי דברים חשובים. זה ככה. תסתכל ככה. זה שם. טוב. ככה זה יכול ליפול לך. אמרתי ישר. טוב. קדימה, למעלה. טוב, זה לא ייפול, אל תדאג. טוב, יש פה הרבה בוץ. בואו נראה איפה עוברים. בואו נראה. במקום שאין בוץ. תקפוץ. יאללה. אתה יכול פשוט לקפוץ ככה. ככה. טוב. להיות שם. פום! לעלות. לעלות. לא. לעלות. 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 אבא, בוא נעלה עבר לביבה. תעלה. אם אני אמצא דברים מעניינים, תבוא טוב. טוב. יש פה הרבה פרחים יפים, בוא תעלה תראי. פרחים צהובים. יש הרבה בוץ בניה, אני לא רוצה להתלכלך. בוא. יאללה, בוא. לא נורא, אין מה לעשות. בוא תרד. לא, בוא, הכל פה בוץ. בוא, חיים שלי, בוא. בוא, המון בוץ. לאן אתה רוצה ללכת? אני רוצה לעלות לגבעה אבל אנחנו לא לבושים. טוב, בוא נעלה, יאללה. במה אנחנו לא בוא לבושים? נעלה. מה אנחנו חייבים? אין נעליים מתאימות וזה, אבל לא נורא. בוא. תחליטו, אחרי זה מנקים נעליים. טוב. יכולים לנקות עם עגבונים או לכבס אותם. אתה רואה כמה פרחים מעניינים. יש לנו פה תריח. ריח טוב. כן. אסור לזרוק פרחים, אתה יכול פשוט להניח אותם, הבנת? טוב, חיים. ככה, תסתכל, להניח ולהניח אותם, זהו. טוב. אתה רואה? עכשיו אנחנו גם לא יודעים מאיפה ירד. אנחנו יודעים, אל תדאג. אנחנו נמצא את הדרך. אנחנו הולכים... הנה המים, אתה רואה? הנה האגם. אז בוא נלך שלנו. בוא נראה, נעשה תחרות מי מגיע. לא נרוץ. לא, תחרות ככה, ללכת. יאללה. אני מוביל אותך. מי
מגיע עד לחצי שאיפה שהעץ. תיזהר בזה. בואו נרד. בואו נרד. אתה רואה את המטוס? למעלה? תסתכל, בוא לפה. אני רואה את המקום. יאללה. רגע, שלא תיפול.